הלאה, מה הולך? פרק ב' על הנסיכויות העוברות בירושה. אני אוותר על הדיון ברפובליקות, כי דנתי בהן ארוכות בפעם האחרת. אפנה רק לנסיכות, ואלך וארוג יחדיו את חוטי השעתי שצוינו לעיל. ואיתן, איך אפשר למשול בנסיכויות הללו ולשמר אותן? אני אומר אפוא, שהקשיים שיש בהחזקתן של מדינות העוברות בירושה ולגילות לדם של נסיכן קטנים בהרבה מהקשיים במדינות החדשות. כי מספיק לא לסור מן ההסדרים של אבות ולנהוג אחר כך על פי הנסיבות, כך שאם נסיך כזה אינו חרוץ במידה רגילה, הוא יקיים תמיד את שלטונו במדינתו, אלא אם כן ישלול אותה ממנו כוח חריג ומפולג. והיה אם תשלל ממנו, הוא יחזור וירכוש לו אותן כל אימת שיקלה הכובש לקשיים. לנו יש באיטליה, לדוגמה, לוקאס פררה, שעמד בפני התקפות הוונציאנים ב-84 וגם בפני התקפות האפיפיור יוליוס בשנת 10. וזאת לא משום סיבה אחרת, מלבד ששושלתו הייתה ותיקה בשלטון. כי לנסיך טבעי יש פחות סיבות ופחות הכרח לפגוע, ומכאן עולה שיהיה אהוב יותר, ואם מילות רעות חריגות אינן משניאות אותו. הדעת נותנת שנתיניו יגלו כלפיו רצון טוב, ובעתיקותו של השלטון ובהמשכיותו נמחים הזיכרונות והסיבות לחידושים, כתמורה משאירה תמיד בליטה משוננת לבנייתה של אחרת.